שלום, קוראים לי סבטלנה, אני בת 53. רציתי לספר קצת, לשתף אתכם בתוצאות שלי. היו לי חרדות קשות, הייתי בסטרס כל הזמן, ותמיד חיפשתי משהו שיכול לעזור לי. אף אחד לא יכול להגיד לי ממה זה בכלל כל החרדות שלי, כל המצב בריאותי שלי, שאני כאילו אני בריאה, אבל אני לא מרגישה טוב. אני מרגישה עייפות, אני מרגישה כאילו לא בא לי. התקפות של חרדה הפסיקו לי לגמרי. ושכחתי להגיד, אני יועצת תזונה 15 שנים, אני גם יועצת תזונה, גם אוכלת נכון, וגם אני לוקחת תוספי תזונה. ועכשיו הבנתי שתוספי תזונה וכאילו לשתות כמו שצריך, לאכול כמו שצריך, זה לא הכל. כי מסביב יש לנו המון דברים שליליים שמשפיעים על הגוף שלנו, ואני מאוד מאוד מרוצה מהתוצאות שקיבלתי.